שלום חברות וחברים, כאן בועז פלר, התחזית האסטרולוגית היומית לשישי בדצמבר 2015. יום ראשון, שיגעון, אפשר לומר עליו, כערך במאזניים צמוד, צמוד למרס שעושה זווית מרובעת לפלוטו. זה מגביר ומציס את כל הנהר הרגשי הזה ששוכב לנו מתחת לפני השטח, את כל זרמי הלבה התת-קרקעיים שלנו, ומשהו שם צריך לצאת החוצה. העניין הבוקר, ובכלל לאורך היום הזה, זה לחשוב טוב איך הכי כדאי שנוציא אותו החוצה. עם הזוויות שוונוס והירח זורקים היום לחירון, אל תהיו מופתעים אם נושאים כואבים במערכות יחסים, נושאים ישנים וכואבים במערכות יחסים, עולים וצפים שוב לפני השטח. העניין פה הוא שזה יום שיכול לשמש אתכם, את כולנו, לזיכוך ולריפוי. ולעזוב דפוסים ישנים מאחור, ולהתקדם חדשים וטובים יותר אל העתיד. אנחנו מאוד צריכים לשים לב למה אנחנו אומרים ולמה אנחנו עושים, כדי שלא נצטער על זה אחר כך. יותר מכך, בערך בצהריים, שזה יוצא בבוקר המאוד מוקדם של ארצות הברית, יש מולות בין הירח לאורנוס, שבעצם מבקשת מאיתנו, לא לפסול לחלוטין את החשיבות של הרגש בחיים שלנו, ולהבין שהנהר הרגשי הזה שגועש בנו היום, אומר לנו משהו. אומר לנו משהו על מה שחסר לנו, אומר לנו משהו על מה שצריך לתקן, על מה שצריך לאזן מחדש. והמולות לאורנוס קוראת לנו להשתמש בשכל הגבוה, ולחשוב מחוץ לקופסה, על פתרונות חדשניים וחדשים, כדי לפתור את הבעיות הרגשיות שלנו היום. שיהיה לנו המון בהצלחה עם זה, ואני אראה אתכם מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.